חג המולד, אומנם לא ליהודים, אבל חג. שמיים יפים, אגם מאחורי הערים, דג עוד מעט יגיע, מלא מרפסות, בכל כיוון יש מרפסת וערים יפים. דג משובח עוד מעט יוצא לו מהתנור. תמונה יפה של החנות ורחוב שקט ורגוע פסטורלי. עם קופים שנמצאים שם ביערות, ומאחורי ההר אי שם נמצאת החנות שבימים רגילים של העבודה הולכים לעבוד מאחורי ההר, והיום שומעים את קולות לא יודע איזה בעל חיים עושה את הרעש הזה, ואני, והרעש פסק.